שיחות עם מלחינים במרכז תל אביב, מרכז פליציה בלומנטל למוזיקה. היום אני שמחה מאוד לארח את אביה קופלמן, שאנחנו מכירות, אבל לא לאורך זמן, והדבר שמאוד מאוד הרשים אותי באתר האינטרנט שלה, זה המילים הללו. אני כותבת מוזיקה כדי שבפגישתנו, את ואני, כבר לא נהיה זרות אחת לשנייה. לשתף מוזיקה זה עמוק יותר ממילים, היא כותבת. אני כותבת מוזיקה וכך אני אף פעם לא בודדה או משועממת. המוזיקה מלווה ומקשרת עם העולם החיצוני, ממשיכה לאתגר אותי מדי יום. בשבילי המוזיקה לעד משנה שפה, צבעים, גבולות, חוקים, ניצחונות, בדיחות, הרפתקאות. מוזיקה יכולה רק לרפא, איננה ממיתה. ברוכים הבאים למסע שלי. המסע של אביה קופלמן, והנה היא פה, ואני אשאל אותך איפה זה התחיל המסע הזה, בעצם. וואי, שאלה מתקילה על ההתחלה. על ההתחלה, גם אביה הגיעה עם תיק שבו רואים אותה בתור ילדה, והיא בכלל נולדה במוסקבה, והגיעה לארץ בגיל 9.5, אז אני נותנת לך זמן להכין את התשובה. כן, המסע כנראה התחיל בבטן אמי. כנראה. שהיא טוענת שהשמיעה לי את מטאוס פסיון כל הזמן, אז אולי... באך מטאוס פסיון. כן. אז שם התחיל המסע, ואז בבטן כשזה התחיל ואת יוצאת לעולם, חינוך מוזיקלי בבית, חובה? חינוך מוזיקלי בבית, אני כדרכי המרדנית הפסקתי, מהר מאוד. הייתה אמורה רוסיה נוקשה, אני אמרתי שאני לא רוצה, ואז עלינו לארץ, למדתי בלט 4 פעמים בשבוע, גם חינוך רוסי. כן. ואז באיזשהו שלב קלטתי שאני בעיקר הולכת לשם בשביל הפסנתרן, כאילו בשביל המוזיקה שקורית מלווה. הלכת לשיעורי בלט כי הפסנתרן שניגן היה הרבה יותר מעניין מכל דבר אחר. זה הרבה יותר משך אותי, גם לא נראה לי שגיליתי איזשהו כישרון בולט בתחום הבלט. וביקשתי ללמוד נגינה, ואבא שלי היה קצת סקפטי. הוא אמר, שוב אני אפסיק וכו'. אמרתי לו, לא, הפעם אני לא אפסיק. וזהו, שם כנראה שזה התחיל. כן. וידעתי האמת מההתחלה. כשהתחלת לנגן. כן. והילדות הזו, או ההתחלה הזאת הייתה בירושלים, כל הזמן? כן. את יכולה לספר או לתאר את הרגע הזה שפגשת מעבר לפסנתרן של המחול, את אותו מוזיקאי שהוביל אותך לחקור, לחפש, לגלות מה יש אצלך בפנים? טוב, אני לא יודעת, יש כנראה כמה נקודות. אני חושבת שהתיכון מאוד השפיע עליי, התיכון למדעים ואומנויות בירושלים. ששם היו אנדרי איידו ובת שבע רובינשטיין ומיכאל וולפה. ובתלמידים הלחינו, צח דרורי למד מעליי, ונחשב הגאון המשוגע של המגמה, ותמיד הייתה איזו הילה מסתורית סביבו, היו מספרים שהוא הולך וכותב בלילה. ושם גם הכרתי את בן זוגי לשעבר, שאז היה לעתיד. כן. ואני חושבת שהוא כנראה גם השפיע הרבה על הניסיון שלי ללכת לכיוון ההלחנה, כי הוא עודד אותי. כן. את נשמעת נורא מהוססת, אני חייבת להגיד, ויחד עם זאת המוזיקה שלך היא מאוד ברורה ומאוד נכוחה, זאת אומרת, היא אומרת בכוח. בגלל זה אמרתי שאני חושבת שהצלילים מדברים יותר טוב ממילים, אני עומדת מאחורי כן, כי מילים קל מאוד לדעתי להוציא אותן מהקשרן, וישר מישהו יקפוץ ויגיד, זה לא בדיוק כמו שזה היה, זה לא ככה וזה לא ככה, ואת זה לא סיפרת בדיוק כמו שהיה, אבל מוזיקה היא הרבה יותר אוניברסלית ונוכחת באמת כמו שאמרת, ואף אחד לא יקפוץ ויגיד, לא, בעצם זה לא מה ששמעתי. זה בעצם מה שגילית באהבה שלך למוזיקה, זה איזושהי אמת שהיא מדברת אלייך מאוד מאוד ברור. כן, מוזיקה יש בה משהו שהוא תמיד שם, שתמיד איתי. איזושהי אמת באמת שהרבה פחות נתונה למניפולציות, כמו שאני תופסת אותה.
תמיד משתנה, לא בוגדת בך. כן. אני אקפוץ עכשיו על כל הקריירה המדהימה שיש לך, אבל נחזור אליה אחר כך, כי היום את בעצם שמה שוב פעם. את שוב פעם מחפשת את הבמה עם הפסנתר ואת המוזיקאים מהתחום הזה, מהתחום יותר של המטל נקרא לזה, או לא טכנו. יודעת אם מטל היום, לא, גם לא טכנו, אבל כן, אני חושבת שההפרדה היא מלאכותית. בסופו של דבר הרגשתי את זה באופן אינטואיטיבי, חשתי ככה גם אז, אבל אז הייתי ילדה ולא היו לי כלים בעצם לפעול בנושא. זאת אומרת, הכרתי מה שחשפו אותי אליו, והמדיום שהכרתי זה מה שהיה. והיום אני בן אדם מבוגר, ויש לי יותר אחריות על מה שאני עושה. ואני חושבת שמוזיקה זה באמת דבר אוניברסלי, ושהניסיון לתחום אותה למדיומים הוא מלאכותי בהרבה מובנים. ואולי מתאים לחלק מהיוצרים. זאת אומרת, יש את לאה גולדברג, יש את אחמה טובה, יש פתאום טקסטים פוליטיים. דווקא לדעתי מאותם כיוונים, אבל אולי לא כל כך אולי. כן, לא. תמיד מרגישה את עצמך שכאילו את חוזרת אל עצמך. לי זה נראה שונה, אבל יכול להיות שתיהן נשים, שתיהן... לא, אבל נכון, הכנתי גם איזה יצירה לפי טקסט מאתר. כן, נכון, יש כל מיני. וגם פוליטי את מכניסה פנימה. גם מעיזה להתמודד עם הקונפליקטים של החיים. כן, תמיד בזהירות מסוימת, כי תמיד מאיזשהו חשש מהשטחה שקיים אצלי. השטחה של מה? של האמת. האמת היא תמיד מורכבת, ואנשים מאוד נוטים, נורא רוצים שיהיה משהו ברור, יגידו להם כן. ככה או ככה. ומורכבות קשה להכיל אותה. העולם שלנו, אני לא חושבת שאנחנו רואים את זה, חצי רוב החיכוכים בעצם בעולם זה, כי קשה לאנשים להכיל את המורכבות. כן. והמוזיקה דווקא מאפשרת. אז אני נוגעת בנושאים פוליטיים, ואני חושבת שהמוזיקה מאפשרת לא לצאת באיזה שהן הצהרות פלקטיות, אלא יותר לעורר ברמה הרגשית והתת מודעת, ודרך איזושהי אינטרספקציה, התמודדות עם הנושאים האלה, כן. לא מזמן אני ראיתי שבילית חצי שנה נדמה לי, בסיטה בצרפת, וזה נראה לי, זה היה לא מזמן, נכון? ונראה לי כאילו בזמן פנטסטי מבחינת יצירה, שאת כבר עשית את זה וכבר עשית את זה וכבר עשית את זה, ופתאום את מקבלת מתנה חצי שנה להיות סטודנטית או להיות חוקרת מחדש. מה קרה שם? טוב, האמת שזה באמת הייתה חוויה נהדרת. אמנם באתי קצת יותר עסוקה מהרבה מאומנים אחרים שם, כי באתי עם 2 קומישנים לתזמורת שהייתי צריכה לתקתק. אבל קרה לי משהו שקרה האמת להרבה אומנים שהיו שם, כי דיברנו על זה שם ביחד, כשאתה מתנתק מהסביבה שלך, יש איזה חופש אדיר שפתאום נוצר. כי בעצם אנחנו חיים בחברה מסוימת, ומכירים אותנו, כמו שאת אומרת, עם השנים אנחנו עושים עוד דברים. בטח ישראל מקום קטן, אבל גם אומנים שדיברתי איתם שם ממדינות אחרות, ציירו את אותה חוויה. ומכירים אותך כמשהו מסוים. ואנחנו לאט לאט משכפלים את הדמות של מה שמכירים אותנו. כי מצפים ממך משהו ואת נהיית מה שמצפים ממך עד גבול מסוים. כן. ופתאום להגיע למקום שאני לא מכירה אף אחד ואף אחד לא מכיר אותי, וזה כמו איזשהו טאבולה ראסה לגמרי. פתאום יכולתי לעשות דברים שאני לא עושה פה. פתאום יכולתי לשבת לעשות אלתור לשני פסנתרים לרקדניות שעשו מחול. לשתף פעולה עם מוזיקאים אחרים, או אומנים אחרים. היה איזה חופש כזה לחקור את עצמי בלי התדמית של עצמי שמלווה אותי. כן. אני רק אגיד שאני חושבת שאת מדברת על התדמית כשאת מלחינת הבית של תזמורת סימפונית ירושלים, ויש פה איזושהי אחריות תזמורת סימפונית לאומית כזו, כבדה, ואת מלחינת הבית, יש לך אחריות על התוכן, על הזמנת היצירות, על נראות לפעמים של התזמורת, על זה דיברת. לא רק על זה, אני יכולה להרחיב? ברור. אז כן, יש את הצד הזה, אבל יש גם דברים, אני חושבת שהם יותר פנימיים, שאולי הם כמעט יותר בראש שלנו, אבל לא רק בראש שלנו. נגיד, מכירים אותך כמלחינה ולא כמבצעת. אז פתאום אנשים שמחפשים פסנתרנית לעשות איתה איזשהו פרויקט יצירתי, לא יפנו אלייך. נכון. כי לא, היא כותבת. פסנתרנים תיקחו את ההוא.
או את לא עובדת עם החול, אז שפתאום כוריאוגרפיות לא הפנו אלייך דווקא לאיזשהו, אז יש איזשהו סטיגמה שכל אחד מאיתנו, ומה אנחנו ככל שאנחנו מתקדמים ומתמחים יותר, נכון. אז ככה מכירים את מה שהתמחנו בו. ודווקא להגיע למקום חדש, פתאום שנייה אפשר את ההתמחות להשאיר בצד, ולצלול דווקא לאזורים הלא מוכרים כל כך. ואני מצאתי בזה המון כיף והמון אתגר, ופתאום הופעתי ועשיתי עיבוד לשיר אלקטרוני של חבר שהכרתי שם, שפשוט מאפס, כי השיר היה לחלוטין אלקטרוני, לא היה לי שום דף מולי. וכן, זה חוויות שפה אין לי כל כך, יותר קשה לשבור את הפאטרנים שלנו. ברור, כי יש גם את העניין של הפרנסה, שהיא מפריעה לכל היצירה, היא שולחת אותך לעבוד, ואפרופו זה... היא שומרת על התלם, כן. אפרופו שולחת אותך לעבוד, זה תלמידים, זה סטודנטים, נראיתי שאת מאוד פעילה גם בתחום הזה, וזה כאילו עוד משהו כבד, או משהו קל בשבילך. זה משתנה. אוקיי. אני כרגע לא נמצאת בשום מסגרת פורמלית. מתוך בחירה כנראה סוג של, אולי לא, חלקית לא בחירה, חלקית כן בחירה. אני אוהבת ללמד. אני אוהבת ללמד אנשים שאני מרגישה שרוצים מאוד ללמוד. אני בוודאות לא אוהבת ללמד אנשים שנמצאים שם כי הם חייבים. זה לא בשבילי. זאת אומרת, בית ספר, שאנשים הכריחו אותם להגיע, אני חושבת שזה לא... חבל עליי, זה לא... אני לא הבן אדם בשבילם. אבל כן, תלמידים שבאים אליי בשביל ללמוד על קומפוזיציה ותזמור ודברים כאלה, אני מאוד אוהבת את זה, ואני מוכנה, הם גם יודעים שאני אתן להם כל מה שרק אפשר. אבל כל הנושא הזה של הרכב ספציפי, רביעת מיתרים, תזמורת, נראה לך שאפשר להמשיך עם זה לדורות הבאים, למרות שזה כל כך ישן וותיק, בגלל שזה כל כך אבסולוטי, עם היוצרים של היום? תראי, מבחינתי רביעת מיתרים זה אהבה. כן. אז אני חושבת שכן, שאפשר להמשיך. על התזמורת אני אענה לך בנפרד. אוקיי. אני חושבת שהרכבים, כן, אין שום בעיה להמשיך עם זה. אני חושבת שיותר העניין, אם כבר זה המדיום של איך אנשים חווים את זה. פחות מי מבצע את זה, ליותר איפה ומה קורה עם הקהל. זאת אומרת, למה שהקהל לא ישכב על מזרוני יוגה? בזמן קונצרט. כן. ויחווה את המוזיקה בצורה טוטלית, או יעבור איזושהי חוויית virtual reality בינתיים, בזמן שהמוזיקה מתנגנת. אני חושבת שהחוויה של הצריכה של המוזיקה יכולה מאוד להשתנות. אבל לכתוב הכלים נהדרים, אני לא חושבת שיש שום פגם בכינור, להפך, כלי נהדר, ואפשר להשתמש בו בשמחה. אני כמובן מאוד אוהבת גם את הרביעות מיתרים, אני חושבת שזה ישמע איזו שלמות קשה להכפיל אותה בשום צורה אחרת. זאת אומרת, הפורמט הזה של רביעת מיתרים, ושם גם, אני חושבת, קרתה לך אחת החוויות הטובות בכתיבה עם רביעת קרונוס, נכון? נכון. אני אגיד בסוגריים שהחוויה שלי עם מיתרים התחילה טוב עוד לפני זה, כי בעצם היצירה הראשונה שמישהו הזמין ממני, או ביקש ממני לכתוב מחוץ ללימודים, זו הייתה רביעת מיתרים שכתבתי, שמיכאל וולפה ביקש ממני לכתוב אצלי במדבר, עוד לפני זה, כשהייתי ממש עוד באקדמיה, אני חושבת מיד אחרי. וזאת הייתה מבחינתי איזושהי סוג של פריצה, כי פתאום זה קיבל המון ביקורות טובות, וחנוכרון, ופה ושם. וזה כאילו הייתה הדריסת רגל הראשונה שלי, בעולם המקצועי, כן. והלא סטודנטיאלי. ואז באמת, כשהגיעה לרביעת קרונוס, אז כמובן שזה היה צעד גדול. הלאה. וכן, בשבילי זה היה לגלות עולם. זה עד היום מבוצע, כל הזמן. זה עד היום מבוצע, וזה גם אפילו בד לתזמורת מיתרים, כן, זה מתגלגל. זה הצלחה, אפשר להגיד שזה הצלחה. אני לא תופסת את זה ככה, אגב. מבחינתי זה לא הייתה בהכרח הצלחה, כי חלק מהיצירה היה מאוד אקספרימנטלי, והחלק הזה לא מבוצע כל כך. אני הרגשתי כזה כמו ילדה שהכניסו אותה לחנות צעצועים ענקית, ואמרו, את יכולה לעשות הכל, פשוט תקחי מה שאת רוצה. אז כמובן שאחרי שאני חיה פה ואין כסף לכלום, את מבקשת להוסיף גיטרה בס ליצירת תזמורתית, לא, אין לנו תקציב. את רוצה מרימבה? לא, אין לנו מרימבה. אז פתאום קרונוס, יאללה, תעשי הכל, אנשים מסתובבים עם 30 מזוודות של ציוד בעולם, תעשי מה שאת רוצה. אז כמובן שבטח אז, כשהייתי כל כך צעירה,
מאוד קשה להתאפק. מלרצות לנסות כל מה שאפשר. מצוין. כן, אז אני חושבת שטיפה הגזמתי, ושטיפה דחפתי יותר מדי דברים ליצירה אחת. אבל בסדר, זה כנראה שזה מה שהיה נכון לי אז, לשלב שהייתי בו. אבל אני כן חושבת שגם ההיכרות איתם השפיעה עליהם מאוד. ראיתי אתיקת עבודה ואנשים שמכירים המון. אנשים שבאים לחזרה כל יום ב9 בבוקר, 30 שנה. שיו. שזה אגב ראיתי גם לעוד הרכב שעבדתי איתו בחו"ל, גם רביעת קרמונה. זאת אומרת, עצם החשיפה הזאת ל-level אחר לגמרי של מוזיקאים, אני חושבת שמאוד מאוד ישפיע עליי. אנשים שמחויבים לחפש כל הזמן מוזיקה חדשה, ולא לקוות שזה פשוט יום אחד יתגלגל עליהם ומישהו יספר להם. מחויבים לביצוע ברמה הכי טובה שאפשר. מחויבים לנסות לעשות כל מה שמלחינה מבקשים. מחויבים לבצע מוזיקה של מלחינות, אגב, גם אז. יש להם מודעות פוליטית מפותחת. כל הדברים האלה, אני חושבת שמאוד, כן, מאוד פתחו את עיניי. כי בעצם הייתי פה קצת מנותקת. את אמרת משהו על מלחינות שמחויבים לבצע. את הרגשת באיזשהו שלב בקריירה שלך גישה לא טובה להיותך מלחינה ולא מלחין? אני חושבת שזה מאוד מאוד עדין. אוקיי. מאוד סאטל. לא הרגשתי בשום מקום, לא חוויתי את זה בצורה מאוד בוטה, של כאילו שחור על גבי לבן. אבל אני חושבת שזה קיים בצורה הרבה יותר מורכבת ומתוחכמת. יש הרבה פחות ציפייה מנשים להביא תוצר ברמה הכי גבוהה שיש. אז מראש איזושהי מערכת הציפיות שונה. זה שאת חריגה חברתית כל הזמן, זה גם משפיע. זאת אומרת, המילה שלך פחות נחשבת, כי את נמצאת בפורום של גברים סמכותיים, שעוד יכולים גם לזרוק בדיחות סקסיסטיות פה ושם. זה כל דברים שהם שום דבר לא נגדך. כן. אבל ההצטברות של זה היא גדולה, וכמובן העניין זה של אין פשוט מספיק רול מודלס אצלנו בחברה. את לומדת באקדמיה ואין מלחינות. מורות. וגם לא לומדים, את לומדת ספרות המוזיקה מתיכון ועד האקדמיה. כל התקופות, פעמיים, הלוך ושוב. ואין שום שם של מלחינה, שאף תלמיד באקדמיה נתקל בו. אז אין איזושהי מודעות בכלל. אז כן, בסוף זה משפיע. כן. בישראל אני מרגישה מאוד מאוד, עכשיו שיצא לי כבר להסתובב קצת, גם באירופה וגם בארצות הברית, אנחנו מאוד מאוד מאחור בנושא הזה. היו שנים שמאוד הייתי, אפשר להגיד סוג של משבר. אני חושבת שהיה לי איזשהו משבר של אימון במוזיקה קלאסית בעצמנו. וניסיתי לכתוב אצלות קצת אחרות, ניסיתי לכתוב איזה שיר שהוא קצת עם אווירה יותר ג'אזית ועם בסטופים. פעם ראשונה בחיים נחשפתי לבסטופים, ואיך כותבים לזה בכלל ואיך עובדים עם הדבר הזה. וכתבתי אצל אבו וגיטרה חשמלית, שגם מנסה לערבב את השפות, גם מצד אחד בדקפוני ממש, ומצד שלי שפת הרוק. היו לי כל מיני חיפושים. באמת הייתה תקופה שלא כל כך רציתי לפעול בתוך העולם הקלאסי. ואז התחלתי איזשהו פרויקט שנקרא פרויקט טורקיז, שזה בעצם איזשהו אנסמבל פיוז'ן שכתבתי דברים עם נשפנים וגם ריתם סקשן. ואני חושבת שדווקא החופש הזה וההפסקה המסוימת הזאת עזרו לי, כי כשהגעתי לתזמורת הסימפונית, פתאום לא היה לי את כל הכובד הזה של מאלר, כי בעצם מה שהפחיד אותי זה אמרתי כאילו איך אפשר, עכשיו כאילו צריך את כל הסימפוניות שישבו לי לכתפיים בשביל לכתוב משהו בתזמורת, ואחרי שקצת התרחקתי מהעולם הזה, פתאום היה לי קל יותר, פתאום אמרתי, זה בסך הכל עוד כלי, כאילו זה כמו סינתסייזר, אבל כאילו כותבים לו בצורה אחרת, יש לו המון חמשות, במקום המון כפתורים, ופשוט צריך להבין איך עובדים עם הכלי הזה, ואפשר לעשות איתו כל דבר. ואני לא חייבת, פתאום השתחררתי מהדבר הזה של אני לא יכולה לכתוב יצירה לתזמורת סימפונית אם אני לא מתכתבת עם הסימפוניות של מאלר ווגנר ושוסטקוביץ' יש מי שיגיד את זה. יושבים.
כן. בסדר, אבל אני הרגשתי שאני לא יכולה לכתוב מהמקום הזה, שיש בזה משהו משתק. אז כן, אני חושבת שהעברור הזה היה לי טוב, ואז באמת פתאום יכולתי להיפתח עם הרבה יותר בכיף למדיום הזה. את חושבת מההיכרות שלך גם את עולם, אני אומרת לו, תוך טכנו-אלקטרוני וגם העולם הסימפוני, שיש שם יכולת חיבור שכאילו עדיין לא גילינו אותו, או שראית אותו במקום אחר ואת רוצה שהוא יקרה? אני לא מתכוונת, יש תזמורת המהפכה שעושה המון פיוז'נים בין זה לבין זה, אבל אני מתכוונת משהו שהוא יותר לייצר את הכלי הזה מחדש. אני באופן אישי, אני כבר כרגע רק מדברת על עצמי כיוצאת, ולא מייצגת איזה אמת אמנותית אוניברסלית. אני אישית היום מרגישה שהחיבורים האלה מעניינים אותי פחות עם תזמורת. אני מרגישה שהתזמורת זה אנשים שמרימים הופעה, ואז רוצים איתה. עכשיו פה, כל ההפקות המאוד יקרות האלה, לא עושים אותן, כי אין איפה להריץ אותן. אם אפשר היה לצאת לטור, פה בסביבה, ולהופיע עם זה 30 פעם, אז לא הייתה גם בעיה לעשות איזושהי הפקה שהיא הרבה יותר מורכבת. זה לא קורה, את יודעת בדיוק למה. ברור, בטח. אבל אם היית צריכה היום לשכנע איזה פוליטיקאי, או ללכת לאיזושהי ועדה, ולשכנע אותה, למה זה כל כך חשוב? מה אנחנו מפספסים כחברה בזה שאנחנו לא נותנים לזה איזושהי priority במקום גבוה, בשבילנו כחברה, בשבילנו כמקום דווקא מבודד. יש לך דרך לשכנע אותם? תראי, אני הייתי פותחת, לא יודעת, אני זורקת לך ככה מהשרוול, אני הייתי הולכת לילדים, לגילאים הנמוכים, והייתי מנסה להיפתח קצת גם לכל הצד של מוזיקה אתנית ודברים כאלה, ולא לנסות להפריד. תמיד עושים לא, אוקיי, זה מי שבוחר קלאסי, שילך לקלאסי. מי שרוצה דרבוקה, שילך לדרבוקה. תמיד יש את תבחר איזה צד אתה. וזה מאוד, אני מאוד מרגישה את זה גם במוסדות להשכלה גבוהה, אבל זה גם בגילאים מאוד קטנים. ואני אומרת הפוך, אל תבחר, בוא תתנסה גם בזה, בוא תראה שהעולמות האלה קרובים, שהם לא כל כך רחוקים בסופו של דבר. את שוב לוקחת אותנו לאותה חנות צעצועים שקרונוס נתנו לך, ופתחו בפנייך המון מאורות. אני חושבת שילדים, המוח שלהם עדיין מאוד גמיש. כן. ואני חושבת שהשכלה מוזיקלית לילדים יכולה לעשות פלאים בסופו של דבר. אז כן, אם הייתי צריכה לשכנע פוליטיקאי, הייתי אומרת שיעשו מוזיקה, מלא מוזיקה, לכל הילדים, לכל הגילאים, כל הכיתות, גנים. המון. במאמר מוסגר, היום זה יום 30 ביולי, והיום הודיע שר החינוך שסוגרים את סל תרבות, זאת אומרת לא רק את שיעורי המוזיקה, גם את אותם מפגשים עם מופעי תרבות בבית ספר יסודי ובבית ספר תיכון. כן, ששמעתי שאולי לא, שאולי רק מחכים לתקציב, אני לא יודעת, יש איזה עמימות בנושא. יש איזה, אבל עצם זה שיצאה בכלל ידיעה כזאת, זה כבר שוב פעם אומר, אוקיי, צריך להתגייס, צריך ללכת לעבוד שוב פעם כדי להוכיח או לנסות לשכנע שהדבר הזה יש בו כוח, יש בו רצון. אני חושבת כמוך, כמובן, שזה נורא משמעותי ביסוד של חברה, שיהיה את החינוך המוזיקלי ושיהיה את האופציה להכיר את... כן, וגם אגב תחום היצירה, אני חושבת שכאילו איכשהו התקבע מהמאה ה-19 אולי בערך, שהמלחין זה איזה מין אולימפוס כזה, שרק יחידי סגולה יכולים לו. שזה אגב עוד אחת הסיבות שהן מלחינות, כי ברור, אם זה אולימפוס שרק יחידי סגולה יכולים להגיע, אז למה שנשים יתקרבו לשם? אני חושבת שאפשר קצת לשחרר את האולימפוס הזה, ודווקא לתת לילדים ליצור ולהתנסות, ולא להעיר להם כל הזמן מה לא טוב. לתת להם את החוויה הזאת של יצירת מוזיקה. אני חושבת שיש איזשהו דיסוננס במוזיקה הקלאסית, שצריך לחשוב איך אפשר לפתור אותו. כי אין לעשות, התרבות של הביצוע של המוזיקה הקלאסית, שאני מאוד אוהבת מוזיקה קלאסית, אגב, שלרגע אחד לא ישתמע אחרת, מבוססת מאוד על דיוק ועל מסורת, ועל שימור. ולעומת תחום היצירה, הוא לא יכול להיות מבוסס רק על דיוק ומסורת ושימור.
הוא חייב להיות מבוסס גם על להתפרע ועל לטעות ולאלתר ולהתנסות ולא ללכת לפי החוקים. כל היצירות שאנחנו הכי אוהבים היום וכל כך משמרים אותן, כל הסימפוניות האלה שהן אהבת חיינו, בדיוק עשו את אותו הדבר. לא שמעו לפי החוקים ולא תזמנו כמו שהיה צריך ולא עשו את המבנה שציפו וכו'. אז איך אנחנו, אז אני חושבת שפה מערכת החינוך הקלאסית היא קצת יורה לעצמה ברגל. ואולי זאת אחת הסיבות היום, נגיד, שאני חושבת שבתי ספר שמלמדים ברוק לילדים יותר מצליחים מהרבה קונסרבטוריונים, נותנים שם לילדים הרבה יותר חופש. יש לך איזה חלום שאת רוצה להגשים עכשיו, בתקופה הזאת בחייך, בהנחה שזה אפשרי? כן, יש לי כמה חלומות. אני רוצה ליצור מוזיקה שהיא משלבת אמנויות אחרות, ושהחוויה שלה... רציתי להגיד מאזין, אבל זה כבר לא יהיה מאזין. החוויה של הקהל, של הצופה מאזין, של הקהל תהיה טוטלית, ואולי אפילו אינטראקטיבית ברמה מסוימת. ושאני לא אצטרך לפשט את המוזיקה בשביל זה. זאת אומרת שאני עדיין נוכל לעשות את המוזיקה שאני רוצה לכתוב ומאמינה בה, ועדיין שאנשים יוכלו לחוות אותה באיזושהי צורה יותר מעניינת מפשוט לשבת באולם ממוזג בכיסאות, בלי לזוז שעתיים ולא לנשום. כן. לא לעשות איזשהו רעש. מקווה שבלי מסכות. ובלי מסכות. כן, אז אופרה, אבל אולי אופרה במובן הרבה הכי רחב של המילה. אופרה במוזיאון, בתוך תערוכה? אני לא יודעת, אני מדמיינת המון מסכים ואנשים מסתובבים והם לא יודעים איפה הם בחלל, כי אין להם תחושה, כי הם כבר לא יודעים מה המציאות ומה המסך, ושומעים את המוזיקה. אני לא יודעת, אני מדמיינת כל מיני דברים כאלה לא שגרתיים. כן, בהנחה שאין בעיות תקציב, אני יכולה לעבוד עם מי שאני רוצה. אני חושבת שלשם זה הולך. דווקא אני חושבת שככל שאנשים יותר יכולים לעשות יותר דברים מהבית, בזכות הטלפון החכם והמחשב וכל הדברים האלה, אז כך עוד יותר הצורך של האומנות הוא לתת חוויה שהיא אקסטרה. נקלטתי אלבום שהוא בדיוק משלב את העולמות, בעצם עושה את מה שאני מדברת עליו, שהוא משלב שירים שכתבתי, שאני לא שרה אותם, אבל אני מגנת שם פסנתר, גם עם גיטרה, בסטופים, הפקה אלקטרונית והכל, וביניהם יש קטעים לרביית מיתרים. שזה הכל דברים שאני מאוד אוהבת, ובעיניי זה הכל, זה מאוד שלם. אני יודעת שאמרו לי שאלבומי קונספט זה פסה, וזה מאוד 70s, אני לא יודעת, מבחינתי חוויה שלמה, זה חוויה שלמה. כן, את פה, וזה אני עושה מה שאני מאמינה בו, ואחרת בשביל מה. כן. אני מאמינה שהמוזיקה היא לא יומני היקר. היא לפעמים גם, זה מתעתע, התפקיד שלה, יש לה תפקיד כפול. כן. היא לפעמים גם יומני היקר, אבל זה בסוף צריך, כן, להגיע תקשורת. תקשורת, כן. החזית של המוזיקאים לא יוצאים מהאקדמיות. וכל הדברים המעניינים והמיוחדים שקורים היום בעולם בתחום המוזיקה, זה לא בתוך האקדמיות. ואני חושבת שבבחינת האקדמיות, אולי צריך לשאול את עצמן, כאילו, קצת, מה הן מפספסות. כן. אלא אם כן הן מראש לא מתיימרות. ואז הן פשוט רוצות רק לייצר אנשים שילמדו וזהו, וזה עולם סגור. אז אולי אני פספסתי בעצם את כל המהות של מה זה האקדמיה. כאילו קומפוזיציה, תחום קומפוזיציה, אני חושבת שהוא צריך ללכת קדימה. בפירוש כן, ובפירוש יש אנשים בתוך האקדמיה שחושבים כמוך, וגם הם נתקלים בקשיים איך לשנות את זה. אני חושבת שאחד הדברים הטובים שקרו באקדמיה למוזיקה בירושלים זה המגמה הבינתחומית. ושם באמת רואים פריחה מטורפת. כן, וגם זה רק התחלה ויש שם עוד הרבה... כן, נכון. כי אני מסתובבת בעולם ואני מחפשת מה הדברים המעניינים שקורים ובאמת מנסה להכיר קצת ולראות. רוב הדברים המעניינים האלה שקורים באמנות הם לא ממסדיים. עצוב או לא עצוב, אני לא יודעת, אבל זה מה שקורה. אוקיי. בשבילנו זה חומר למחשבה, אני חושבת. ממש. אביה קופלמן, תענוג לפגוש אותך, לדבר איתך, ללמוד אותך, ובוודאי מזמין שיחה נוספת. תודה. היה מעניין, כן. יופי.